בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו נמצאים סמוך ומופלא לחג השבועות, והתפקיד שלנו לבוא ולזכור ולדעת מה היה שם בחג השבועות. והיום אנחנו נלמד בעזרת השם דברים אמיתיים שאולי הם הצד הפחות נחמד של התורה שבכתב ושבעל פה, אבל הם האמת. הם בעצם הדברים שהבינו, שנבין ונדע איך לבוא ולהתנהל על פיהם. ונבין שהעסק של התורה זה לא המלצה, זה לא למחמירים, זה לא למהדרין, אלא היא חובה ותולה. הגמרא אומרת במסכת שבת, בדף קכ"ט עמוד ב', שם הגמרא מביאה כל מיני זמנים מתי לא טוב לבוא ולהקיז דם, מתי מסוכן להקיז דם, אם זה מזג האוויר, אם זה כל מיני דברים רוחניים שיש יותר סכנות באותם הימים הללו. ואומרת הגמרא, מעלי יומה דעצרתה סכנתה. מה הפירוש? ערב חג השבועות אדם רוצה לעשות כוסות רוח, כזה דם, כל מיני דברים כאלה, אסור. וגזרו רבנן, חכמים גזרו על כל מעלה יום הטבה, על כל ערב יום טוב, משום יום הטבה דעצרת. שכל ערב יום טוב לא תבוא ותקיז דם, שמא תבוא ותטעה ובטעות חלילה תקיז דם בעצרת. מה כל כך מסוכן להקיז דם בעצרת, שעד כדי כך שכל החגים אסרו חזל לבוא ובערב חג להקיז דם? אומרת הגמרא, דנפיק בה, זיקה ושמי תבוח. יצא רוח באותו זמן שהשם של הרוח תבוח. די לא קיבלו ישראל תורה, הווה תבח להו לבשריו ולדמיו. יצא רוח של שחיטה. שאם עם ישראל לא קיבלו תורה, הוא היה בא ושוחט אותם. מה זה שוחט אותם? גם את הבשר וגם את הדם. הכוונה מחלה אותה, מעביד אותה מן העולם. למה? מי? מה קרה? תכף נבין. ועד היום, עד היום, בגלל אותו דבר, עד היום יש את החשש, את הפחד הזה. ערב חג השבועות לא מתעסקים עם עניינים של דמים. לא מתעסקים בעניינים של דם. יש בספר דף על הדף, על המסכת הזאת פה בשבת, דף קכ"ט עמוד ב', הוא מביא שכמה וכמה ספרים כתבו שכל החגים והמועדים שנקבעו בתורה על ידי חכמי ישראל, זה לא סתם ימים של זיכרון ועלמה, אלא הם בבחינת בימים ההם בזמן הזה. מה הפירוש? כשאתה מגיע למשל לחנוכה, כשאתה מגיע לפורים, ההתעוררות של מחיית עמלק, של ניצחון החשמונאים על היוונים, מתעורר עוד פעם באותה תקופה של השנה. ועל פי זה ביאר הבני יששכר, שזה מה שאמרו בגמרא בשבת דף כ"א עמוד ב', על נס חנוכה, לשנה אחרת קבעום ועשאום יום טוב. למה לשנה אחרת? למה לא באותה שנה? באותה שנה תקבע נס. מחכים לשנה הבאה בשביל מה? אלא מה, הם באו וחיכו לבדוק האם שנה הבאה יהיה התעוררות של אותו חג? יהיה התעוררות של קדושה עליונה כל כך, כמו שהיה להם שנה שעברה? אם כן, אז נתקן תקנה. אם כן, אז נעשה חג. אם כן, אז שווה לדורי דורות שנברך בימים ההם בזמן הזה. אבל אם לא, לא. ולכן הם חיכו עד שנה הבאה. אמר על זה הגאון רבי אליהו לופיאן, שיש פה ראייה לרעיון הזה, שכל שנה באותו מועד, באותו חג, מתעורר ממש אותה בחינה, לטוב וחלילה למוטב, מהגמרה הזאת, כאן שלמדנו בשבת. כי הגמרה פה אומרת שבערב שבת, שבכל שנה ושנה אסור להקיז דם, כי זה סכנה, כי בכל שנה יוצאת אותו רוח, כשעת מתן תורה שרוצה לטבוח את עם ישראל, אם לא היו מקבלים את התורה. אז אנחנו רואים שבכל שנה ושנה מתקיימת בפועל המאורע המסוכן הזה, ולכן לא מקיזים דם. דרך אגב, הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, היה אומר שגם זמן מתן תורה
זה גם זמן להתרפות מכל החולים, כי זה גם מתן תורה של חג השבועות, מתי שקוראים את עשרת הדיברות. כי כמו שכתוב במדרש, שאז נרפאו ממחלתם כל הבעלי מומים וכו' וכו', יש בזה גם השפעה גם לדור שלנו. והרעיון הזה שלא להקיז דם, זה נפסק להלכה. בשולחן ערוך, אורח חיים, הלכות פסח, סימן תף סמיכת, סעיף י' מזכיר הרמה, וכותב, ונהגו שלא להקיז דם בשום ערב יום טוב, ואין לשנות. זאת אומרת, זה אל תבוא ותגיד לי, אתה יודע מה? אני לא נוהג, כתוב ונהגו, אין כזה דבר, אין לשנות. מביא שם המשנה ברורה, משם התז והמגן אברהם, בסעיף קטן המתחת, למה לא מקיזים? בגלל שבערב שבועות יצא שד ושמו תבוח, ואילו לא קיבלו ישראל את התורה ותבח לאו לבשרם ולדמם, וגזרו רבנן על כל ערב יום טוב משום ערב שבועות. ושרפין שקורין בנקס או קפזצין, זה ביידיש, זה כוסות רוח. יש מתירים, כי זה לא ממש מספיק או כזה אדם וכו' וכו'. ואז הוא בא ומפלפל לגבי שער החגים וכו' וכו'. אבל הוא אומר, פוסק את זה המשנה ברורה, שצריך לבוא ולהיזהר משום אותו הדבר. זאת אומרת, דבר שנכתב בשולחן ערוך, אתה לא יכול להגיד לי, זה אגדה. זה אגדת, לא נפסק להלכה. פסק את זה הרמה להלכה בשולחן ערוך, ככה שאי אפשר להתווכח, וזה נכון עד היום הזה ועד דורי דורות. כדי להבין קצת יותר מה זה יום תבוח, מה זה כל הדברים הללו, נלך למה שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אמר רבי יהושע בן לוי. מסכת סנהדרין, דף מ"ג עמוד ב'. אמר רבי יהושע בן לוי, שורה ראשונה, כל הזובח את יצרו ומתוודה עליו, מעלה עליו הכתוב כאילו כיבדו לקדוש ברוך הוא בשני עולמים, העולם הזה והעולם הבא, דכתיב, ועם פסוק בספר תהילים, פרק נון פסוק כף ג', זובח תודה יכבדנני. ושם דרך אראנו ביש האלוקים. מה זה אומר? זה אומר שאדם שהוא בא וזובח את יצרו. מה זה זובח את יצרו? לא כתוב מתגבר על יצרו. רש"י כותב, לאחר שיסיתו לחתו, כבר הסית אותו לחתו, הוא כבר נפל בחטא. הוא חטא, אם זה בשמירת הברית, אם זה בחילול שבת, אם זה בקשרות, אם זה בשמירת העיניים, לא משנה. הוא זובחו והורגו, ושב בתשובה ומתוודה עליו. הדבר הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מכבד אותי, אבל לא רק בעולם הזה. יכבדנני בעולם הזה ובעולם הבא. זאת אומרת, אדם שבא ומתגבר על היצר הרע, הוא בעצם בא ושוחט את היצר הרע. הוא בא ומכניע את היצר הרע. הוא בא והופך את היצר הרע לפגר מת. המהרש"א, שמה, מסביר בסנהדרין דף מ"ג עמוד ב', בחידושי אגדות, הוא מסביר מה זה כל הזובח את יצרו. רצונו לומר הכובש את יצרו, הכוונה מתגבר על יצרו. כמו שייסד רבנו אפרים, אחד מהפייטנים הראשונים, רבנו אפרים, הוא ייסד פיוט, שהשורה בפיוט אומרים ככה, גבורות הזובחים אשר יצרם טובחים, ומדים ומשבחים הם הגיבורים. כוונה, הגבורות, הכוח של האנשים שזובחים את יצרם, זה בעצם גורם לטבוח את היצר, לשחוט את היצר. והם מודים ומשבחים לקדוש ברוך הוא שנתן להם את הכוח לבוא ולהתמודד, לבוא ולהתגבר, והם הגיבורים, כי הרי איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו. ורצונו לומר שכובש את יצרו להבא ומתוודה לשעבר. ואז אומר המהרש"א, ועל פי דרך זה התיישב, מה שאמרו בגמרא במסכת שבת, בדף קכ"ט עמוד ב', שזה בעצם הגמרא שאנחנו באנו ואמרנו אותה, יומא מעלה יומא דעצרת נפיק בזיקה ושמי תבוח, שערב שבועות יוצא רוח שהשם שלו תבוח ויכול להזיק ולכן לא מקיזים דם. דאי לא קבילו ישראל התורה היה תבח ללבשרי, הוא היה תובח אותם, שוחט אותם. שואל המהרש"א שאלה פשוטה, לכאורה קשה
לא היה צריך לקרוא ליום הזה יום תבוח, אלא יום תובח. אחרי מה אנחנו מדברים? יצא שד שרצה להיות תובח בעם ישראל, שהוא בא לתבוח אחרים. למה אתה קורא ליום הזה יום תבוח? אבל לפי מה שאמרו כאן, אומר המהרש"א, שהכובש את יצרו ומנצחו, הוא זובח את יצרו במתן תורה, בוודאי אותו רוח, זה היה השטן, זה היה יצר הרע, שזה רוח מלאך המוות. והוא בא לטבוח את עם ישראל אם לא קיבלו תורה. אבל כיוון שקיבלו את התורה וכבשו את יצרם, אדרבה, זבחו ישראל את היצר הרע, ושפיר מקרי תבוח. מי תבוח? היצר הרע תבוח. לא אנחנו, לא עם ישראל. לא אותו מזיק, אותו כוח תומה, אותו יצר הרע, הוא תבוח, הוא שחוט. למה? כי עם ישראל קיבלו תורה. בכוח התורה הצליחו להכניע את אותם הכוחות הרעים. באמת, בוא נתבונה, נראה. הקדוש ברוך הוא, כשהוא בא ואומר לעם ישראל את הדבר הזה, הוא מאיים עליהם בלי סוף. בלי סוף, פשוט. דוגמה, מסכת שבת, דף פ"ח עמוד א'. והתייצבו בתחתית ההר, כך אומר הפסוק בשמות פרק י"ט פסוק י"ז. אמר רבי אבדימי בר חמא בר חסה, מלמד שקפה הקדוש ברוך הוא עליהם את ההר כגיגית, ואמר להם, אם אתם מקבלים התורה, מוטב, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. כן, אז תוספות כבר שואלים על המקום, הרי הם אמרו נעשה ונשמע, מה אתה רוצה להרוג אותם? תוספות אומרים, לפי שיראו את האש הגדולה, פחדו, רצו לחזור בהם, המדרש תנחומה בפרשת נוח, אומר תירוץ אחר שהם התכוונו רק תורה שבכתב ולא תורה שבעל פה, רצו להיות כמו להבדיל היהודים המשיחיים של היום, רוצים רק תורה שבכתב, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים להיות כאלה, אני הורג אתכם, הורג אתכם, לא משאיר אתכם בעולם הזה. אבל בעצם עוד פעם, עוד איום, שם תהיה קבורתכם. ויש שאלה ששואל אותה בדרך אגב רבי חיים פלטיאל. רבי חיים פלטיאל בן רבי יעקב, הוא נולד בסביבות תחילת האלף השישי ב-1240 למניינם. הוא היה אחד מחכמי צרפת, היה בתקופתו של מהר"ם מרוטנבורג. והוא שואל בפירושו על התורה בפרשת יתרו בפרק י"ט על הפסוק והתייצבו בתחתית ההר, הוא שואל שאלה פשוטה. הרי הקדוש ברוך הוא לפני כן, הגמרא אומרת, תנאי יתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית. אם ישראל מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו יחזור את העולם לתוהו ובוהו, ויהפוך את העולם. זאת אומרת, איום שלישי. איום שלישי. חוץ מהשד שרצה להרוג אותם, שזה בעצם רוחו של מלאך המוות, חוץ ממה שקפה עליהם הר כגיגית, גם יש תנאי, אתה יודע, אם אתם לא מקבלים תורה, אני מחריב את כל העולם כולו לתוהו ובוהו. שואל רבי חיים פלטיאל, אז למה הקדוש ברוך הוא צריך לקפות עליהם מר כגיגית? בשביל מה? הרי אם הם לא מקבלים תורה, אז בלאו הכי יחזור העולם לתוהו ובוהו, אז זה מספיק איום. למה אתה צריך עוד לקפות עליהם מר כגיגית? והוא אומר שהצורך לכפיית ההר על עם ישראל, זה כדי שעם ישראל יקבלו את התורה. כולם. כי בלי כפיית ההר, לא היה נחרב העולם. למה? כי משה ואהרון ובניהם היו מקבלים את התורה. אז העולם לא היה מתהפך. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אני לא רוצה להסתפק במשה, אהרון ובניהם. אני רוצה תורה הציבה לנו, משה מורשה, קהילת יעקב, שהתורה תהיה שייכת לכולם. אז אני אכריח את כולם לדבר הזה. וזה מה שאומרת הגמרא, שמה בדף פ"ח עמוד א', אמר חזקיה. מה ידכתיב? פסוק בתהילים, פרק ע"ו, פסוק ט', משמיים ישמעת דין, ארץ יראה ושקטה. אם יראה, למה שקטה? אתה אומר שהארץ, כדור הארץ, יראה ושקט, מפחד אבל רגוע. אם יראה, למה שקטה? אם שקטה, למה יריה? אלא בתחילה יראה ולבסוף שקטה. כדרש לקיש, שאמר יש לקיש, מה ידכתיב? ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי, פסוק בבראשית, פרק א', פסוק ל"א. מה זה יום השישי? היי יתרה למה לי? מלמד שיתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית ואמר להם, אם ישראל מקבלים את התורה מתי? ביום השישי, בו' בסיוון, זה הכוונה, היי השישי,
אתם מתקיימים, ואם לאו אני מחזיר אתכם לתוהו ובוהו. זאת אומרת, זה היה התנאי, אם עם ישראל מקבלים תורה, יש קיום לעולם. לא מקבלים תורה איומים, אני מחריב את כל העולם כולו לתוהו ובוהו. וכל העולם היה תלוי במה? בוו בסיוון. בשנת בית אלפים, תף ממחת. זאת אומרת, 2,448 שנים, העולם היה תלוי. העולם היה תלוי. והעולם היה תלוי עד שהרגע שעם ישראל קיבל את התורה. אז העולם נרגע. הרי לנו כביכול עוד איום. עוד איום כל כך קשה, עוד איום כל כך מבהיל, כל כך מפחיד על הדבר הזה. ובאמת, הדעת זקנים מבעלי התוספות בשמות בפרשת יתרו, פרק י' ת' פסוק י' ז', על הפסוק והתייצבו, הוא מביא דברים מבהילים יותר. אחרי שהוא מביא את כל הגמרות הללו שבאנו והבאנו, הוא מביא מה שאמרו במדרש. כשנתן הקדוש ברוך הוא תורה לישראל, עטף ונתן חרב בתוך התורה. ואמר להם, אם אתם מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו תהרגו בחרב. זהו שאמר הכתוב. תראה איזה פסוק הוא מביא. פסוק בישעיה, פרק א', פסוק י' ת' וכף. אם תאהבו ושמעתם, טוב הארץ תאכלו. הנביא ישעיה אומר לעם ישראל, אם אתם רוצים ולשמוע לנו לתורה, למצוות, לדרך של הרבנים, של החכמים, של חזן, טוב הארץ תאכלו. ואם תמענו ומריתם, חרב תאוכלו, בר מינן, יהיה חרבות, יהיה טילים, יהיה קטיושות, יהיה פיגועים, יהיה פיגיונות, יהיה אסונות. כי פי אדוני דיבר. ועכשיו אנחנו נמצאים כאן במצב של אינטיפאדה, והכאב הגדול שהפסוק כף א' גם מתאים למה שקורה היום. איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מלאתי משפט צדק ילין בה ואתה מרצחים. אישה שהיא פרוצה, היא לא עושה סלקציה, מי שרוצה שיבוא. צערנו, פתאום אנחנו רואים ירושלים, ושאר הרי הארץ, ארץ הקדושה, כל רוצח, כל בהמה, כל כלב שרוצה לרצוח יהודי מגיע. מילאתי משפט צדק ילין בה. ירושלים הייתה קדושה, היה בצדק, משפט, ואתה מרצחים. זה המצב שיש. והנביא אומר את זה בישעיהו. אם תמענו ומריתם חרב תאוכלו. ואיפה הקדוש ברוך הוא התנה איתה? מה זה כפי השם דיבר? אומר הדעת זקנים מבעלי התוספות, ואיכן דיבר בשעת מתן תורה התנה איתם. זאת אומרת, כשאנחנו רואים את כל הדברים הללו, אנחנו מבינים שזה לא משחק. הקדוש ברוך הוא אומר, אני נתתי לכם תורה. אם אתם תשמרו אותה, טוב הארץ תאכלו. תקבלו את כל העולם. אבל אם לא חס ושלום, חרב תאוכלו. מה זה חרב תאוכלו? יהיה חרבות שיוכלו אתכם. חס ושלום, השם ירחם, השם ירחם, השם ירחם. לא יישאר כלום. איך שיצא המלאך המזיק הזה, שזה בעצם רוחו של הסתרא אחרא? מה יוצא? מה הוא בא לעשות? להחריב את הדם ואת הבשר של עם ישראל. בהקשר לזה, הרי תורה תמיד הולכת תורה בתארה. אנחנו נבוא ונאמר כמה ציטוטים מהזוהר, מתיקוני הזוהר בתיקון כף ב' בדף סמכי עמוד ב', עמוד שין למד ג' במתוק מדבש. שם הוא מדבר, זה גם טוב עכשיו לתקופה הזאת, הרבה אנשים מפחדים, לא יודעים מה יהיה, לא יהיה, טילים, אסונות, מפחדים לצאת החוצה ברמלה, באקו, בטבריה, ביבניאל אפילו מפחדים, בתל אביב, מה עושים? ירושלים? אומר הזוהר הקדוש, כל ברנש דנתירה ירשימו לתתה, כל אדם ששומר את בריתו למטה, דאיו עוד ברית, עוד שבת, עוד תפילין, עוד ימים טובים, שאדם שומר את עוד הברית, את עוד השבת, עוד התפילין ועוד ימים טובים, שלא מחלל אותם, איהו רשים וחקיק לאלה, זכות המצוות הללו של האותות, רשומות וחקוקות למעלה,
ונהיר לאלה, ונשמתו מהירה למעלה, ומיני מזדעזעין הילאין ותטעין. ממנו מזדעזעים ומפחדים העליונים שהם המלאכים, והתחתונים שהם המזיקים והמשחיתים. כמו שנאמר, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נראה עליך וירו ממך. זה פסוק בספר דברים, פרק כ"ח, פסוק י'. כי שם השם, שם י' כו'כה. זה הרושם שנרשם באדם על ידי קיום מצוות של עוד ברית מילה ועוד תפילין ועוד שבת וימים טובים. אבל מי שמשקר ופוגם למטה באחת מן האותות הללו, התעבר גליפוד אילם אל אלה. מעבירים צורת נשמתו שחקוקה למעלה בכיסא הכבוד, ואז באותו הזמן, באוזים נשלטין עלי כל מקטרגים מילאים ותתאים. כל המקטרגים שולטים עליו שהם בעלי הדין הקדושים, וגם המזיקים התחתונים. ממשיך הלאה בתיקוני הזוהר, בתיקון כ"ב ודף ס"ו עמוד א', בעמוד ש"מ"א, בזוהר מתוק מדבש, שאדם שלא פוגם באות הברית, יש עליו חקוק שם ש"ד י', שזה שאמר לעולמו די, מי שאמר לצרותינו די יאמר, מי שאמר לעולמו די יאמר לצרותינו די. ומן דנתיר ברית מילה, מי ששומר את ברית המילה מלפוגמה, שהיא חותם של הקדוש ברוך הוא, זז המוות ממנו, שהוא השטן, הוא היצר הרע, הוא התמה, הוא הצפוני, הוא מלאך המוות, ולא יתקרב לפניו, ולא ימות על ידי השטן, כשיגיע את פטירתו מן העולם. אבל מי שמשקר בברית המילה, מי שפוגם בברית המילה, הוא משקר בחותם המלך, ומחלל שם ש"ד י' ושם י' כו'כה. ומהפסוק מי יעלה לנו השמיים הזה, פסוק בדברים, פרק למד, פסוק י' ב', הראשי תיבות זה מילה, והסופי תיבות זה י' כו'כה. ובוודאי, מי שמשקר בברית המילה, מסתלק ממנו שם השם, ושורה עליו השטן שהוא אל אחר. והוא הנחש של הקליפה, ושם המוות שורה אצלו. כיוון שהקדוש ברוך הוא מסתלק עליו. ואם הוא לא חוזר בתשובה אותו אדם, הוא סובל כמה איסורים. אם לטב בתשובתה וסביל כמה איסורים, אם מי שפגם בברית לא שב בתשובה, ולא סובל כמה איסורים מרצונו הטוב לכפרת עוונותיו, לעברה וחיביה מתאמן כדי להעביר ולסלק את הנחש שהוא עשה מחמא מאות ברית, ולהעביר את סם המוות שלו, שהיא הצרת הממארת שדבוקה בו, על ידי מה? על ידי זה, מה עובר? על ידי חולאים ונגעים, עד לא ישתער בביסרא דאפרא, שלא יישאר בו בשר שהוא מן האפר. כוונה ורצונו לומר, עד שיתעכל בשרו על ידי חיבוט הקבר, עד שנעשה אפר. עד שלא נגמר כל האפר הזה, כל הבשר הזה שנהנה מהחטא, השטן לא נרגע. מלאך המוות לא נרגע. ועד שיתפרנס הנחש מאותו בשר האדם שפגם בעוד ברית קודש, לא יזוז ממנו, כי הוא יאכל את כל בשר האדם שהוא מן האפר, עד שיתקל הבשר. ועוד אומר כאן הרב, כי מי שפגם בברית וחזר בתשובה, וצריך עוד למרק את אבונותיו, אז הקדוש ברוך הוא מרחם עליו שלא ימות באבונו. עכשיו שימו לב, לשים לב, הקדוש ברוך הוא מרחם עליו שלא ימות באבונו, ולא יצטרך להתגלגל עוד פעם, לכן מענישו בעניות. ואני חשוב כמת, ככה מבואר בגמרא בסנהדרין דף ס"ד עמוד ב', ובזה יתוקן בעולם הזה בחייו. למה? כי מה מת פניו משתנות, כי גב נדע ענה עני על פה משתנין. כי אין זה העני שצריך לבקש נדבות, מתבייש, אין לו איפה לשלם, אין לו מה לשלם, שכירות, אין לו עובד, אין לו כסף, חשמל. והרי כבר פרישו חכמים. במסכת ברכות דף זין עמוד ב', על מה שאומר הכתוב בתהילים פרק י"ב פסוק ט', קירום זולות לבני אדם. מה זה קירום זולות? מי שצריך לבריות, פניו משתנים כקרום, הוא מזולזל. ומלבד העניות, כמה נשיכות ואיסורים נושך אותו הנחש כדי לכפר על עוונותיו, ועל ידי זה סר ממנו כוח השטן על אותם הפגמים והעוונות שהוא עשה. וזה אחרי שהוא חזר בתשובה. ולא רק ממיתה ניצל האדם על ידי עניות,
אלא גם ייסורים קשים ניצל על ידי עניות, וזהו שאמר, אלא דעני חשוב כמצורע. אז במקום להביא לו צרעת, עושים אותו עני. מה מצורע? בגדיו יהיו פרומים וראשו יהיה פרוע וגומר. כך אני, בגדיו קרועים, צערותיו מגודלים. ומה מצורע? בדד ישב מחוץ למחנה, גם העני ערום ויחף. ולחפר על אבון כלל ישראל, העניות לישראל היא במקום צרעת ובמקום מוות ובמקום ייסורים. אז מה אנחנו רואים? הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה בצורה נפלאה. ואומר לנו, אתם יכולים לברוח משלטון הסטרח. שמור את הברית, שמור את תורה, שמור שבת, שמור את התפילין, שמור את הימים טובים. הכל ישמר, אתה תהיה מוגן, אתה תהיה שמור. מה בן אדם אומר? לא, אבל לא בא לי, לא מסתדר לי, לא מתאים לי. אתה יודע מה? אני אשמור שבת בגיל 30. אתה יודע מה? אני אחזור בשבת, אני אחזור בתשובה בגיל 70. אתה יודע מה? תפילין אני נניח יום כן ויום לא. אתה גם תרצה שיום אחד לראות בעיניים, יום אחד לא. יום אחד לשמוע, יום אחד לא. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, תקשיבו, אתם נמצאים בסכנה תמידית. הרבה אנשים מחפשים סגולה להינצל מהאינטיפאדה. סגולה להינצל מהמלחמה. אתה יודע מה הסגולה? תורה, שבת, כשרות, צניעות, טהרת משפחה. לסלק את אותם הכוחות המסתינים, המקטרגים, המקיפים. ואם אנחנו לא נעשה את זה חס ושלום, חרב תעוקל, הוא אומר הכתוב. כתוב, הכתוב מבטיח. אם אתה חושב שאתה תהיה חכם, בידי שומרים את זה, אוי ברכוכם. חכם גדול, מתחכם, יודע, כן, אני אסתדר. הם עושים לי לינצ'ים, אני אחזיר להם לינצ'ים. הם עושים טילים, אני אחזיר להם קטיושות. אני, כן, כוחי ועוצם ידי, אומר הקדוש ברוך הוא, די. אם שמעתם את טוב הארץ, תאכלו. אתם יכולים לקחת את כל טוב הארץ. למה אתה מתחכם? וזה בעצם עכשיו, אנחנו נמצאים בזמן כזה, שהוא קשה לפני שבועות, שאלו שלא מקבלים תורה, הם נמצאים בסכנה, כי הרי אז יצא המלאך הזה, רוח ממלאך המוות, שבעצם רצתה להרוג את כל אותם האלו, ורק בזכות שעם ישראל קיבל תורה, לא נהרגו. ואמרנו שהזמן מתעורר באותו הזמן. לכן כמה חשוב לבוא ולפני שבועות, כמה שיותר לבוא להחזיר אנשים בתשובה, לעורר אותם, לקבל את התורה, לקבל את מתן תורה באהבה ובשמחה, לשמור תורה ומצוות באהבה ובשמחה ובקדושה, אמן, כן יהי רצון.